שבוע טוב לכל היהודים, כל הצדיקים, ושהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו. אז אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים במאמר והיו עטופים ללבן והקשורים ליעקב, ודיברנו שיש את הבחינה הזאת בנשמות, ויש את הבחינה הזאת במלאכים, ועכשיו דיברנו קצת מהכיוון הזה, קצת מהכיוון הזה, עכשיו הוא ידבר על העטופים. אך הנה האדמו"ר האמצעי, אך הנה בחינת העטופים ענן, אין אור האלוקי נכנס בתוך תוכם כלל, ועם כל זה קרוב בערך לבחינת הקשורים כנל, ענל, וכולו טוב ולא רק כלל, אפילו בתערובת כלשהי כנל, ואנו מוצאים זה בכמה בני אדם, שמייגעים נפשם האלוקית בהתבוננות בהשגה האלוקית בכל עומק אפשרי, גם במופלא ומכוסה מאוד, כמו רזין וסודות והשתלשלות הפרצופים למעלה, ולמעלה מעלה, לפני השתלשלות דקה וחוט, כידוע, ואינם מתפעלים בנפשם כלל וכלל. דהיינו שאין בהם להם כמו חוש טבעי להתפעל בבחינת ההרגשה עמוקה בנפשם כלל. אף על פי שאין מבינים ומשיגים בכלי מוחה לטבע דק, והוטב ביניהם תמצית וטעם העניין לתכליתו, ולהתאמת אמיתתו לעומקו ותכליתו. עם כל זה, אין בהם התפעלות כלל מזה, לא במוח ולא בלב, כי העניין רחוק מאוד מהם, בלתי נוגע לעצם מהות נפשם כלל. ומרחוק השם נראה להם בכלי המוח בבחינת הודעת השכל לבד, וזהו כמו פלא גדול, דוודאי מטבע אור הניצוץ האלוקי להתפעל באלוקות בהרגשה והזזה, מקרב נקודות העצמיות כידוע, ואי אפשר לומר שאין להם שמה אלוקית, שיש בכל אחד גם בקל שבקלים כידוע, בעניין המאמר, אף על פי שחטא ישראל הוא, כמו שאומרים נשמה שנתת בי כנל, בעניין ג' שותפים באדם. אז אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים בנשמות דעטופים, הנשמות של קשורים זה הצדיקים, הנשמות של עטופים זה אנחנו. והערכנו בזה כבר הרבה שיעורים, אז אני לא חוזר על זה, רק פה מה שהוא אומר, שאנחנו רואים בני אדם, שלומדים חסידות וקבלה בשופי, בכמות אדירה, והמוח שלהם קולט את מה שכתוב. זאת אומרת, הם מבינים את הקבלה והחסידות, אבל מה זה לא עושה להם? זה לא עושה להם התפעלות. זה לא עושה להם התפעלות לא במוח ולא בלב. אף על פי שהם מבינים ומשיגים בכלי מוחם את הבדק, זאת אומרת, הם מבינים קבלה וחסידות, למדו הרבה, ומבינים, והוטב ביניהם תמצית וטעם העניין לתכליתו, ולהתעמת אמיתתו לעומקו ותכליתו, הכל ישר ביניהם והכל נפלא ביניהם. עם כל זה, אין בהם התפעלות כלל מזה, לא במוח ולא בלב. כי העניין רחוק מהם, בלתי נוגע לעצם מהות נפשם, זאת אומרת זה לא נוגע, זה אור אלוקי, זה לא נוגע להם במהות הנפש, וכאילו מרחוק השם נראה להם בכלי המוח, בבחינת הודעת השכל בלבד, השכל מודה שמשה אמת ותורתו אמת, שכל מודה, משה אמת ותורתו אמת, אין לו התפעלות, אז אומר לנו פה האדמו"ר האמצעי, זה פלא גדול. למה זה פלא גדול? הוא עדיין לא נותן את התשובה, הקטע הבא היא התשובה. זה עדיין גדר השאלה. הוא אומר האדמו"ר האמצעי, זה פלא גדול. זה ודאי מטבע אור הניצוץ האלוקי להתפעל באלוקות, בהרגשה והזזה בקרב נקודת העצמיות. אז כל אחד מאיתנו, כולל קל שבקלים, יש בו נשמה אלוקית. אז איך הנשמה האלוקית הזאת, שזה חלק אלוקה ממה, לא מתפעלת מאלוקות? וגם מי שחטא, גם מי שאף על פי שחטא ישראל, הוא כמו שאומרים נשמה מה שנתת לי, בעניין ג' שותפים באדם, אדם, האבא, האמא והקדוש ברוך הוא. זה השאלה, מה התשובה? אלא צריך לומר שיש חילוקי מדרגות בנשמות, ויש נשמות נמוכות שאין בהן התפעלות אלוקות בתוך תוכה ממש, רק מרחוק לבד כנל, ואין הנקראות עטופים.
והטעם שנקראו בשם עטופים דווקא, דהיינו כמו בהתעטף עליי רוחי. כמו תפילה להעניקי יעטוף, כי אגב נדי, עטוף זה לשון לבוש, כמו המתעטף בדבר שמתכווץ בתוכו להתעלם בו מפני השפלות והבושה בבו אדם גדול כשר ומלוך כי אגב נה. אז התחלת התשובה היא שיש אין סוף דרגות בנשמות. והנשמות הנמוכות מאוד מאוד מאוד, נכון שהן מלוקות, בדיוק כמו הנשמות הגדולות, רק שהן מלוקות, נשמות קטנות, הפירוש שיש להן מיעלם גדול באלוקות. ואז גם כשלומדים חסידות וקבלה, זה לא מהיר בהם, לא במוח ולא בלב. למה? כי אלו נשמות מאוד מאוד נמוכות, למרות שזה נפשמות אלוקיות. אז הם נקראים עטופים. מה זה עטוף? כשאתה מתעטף בתלית, אז אתה שם עליך כיסוי. אז ככה הם כמו לבושים, יש עליהם לבושים. והלבושים האלו, הלבושים האלו הם אלה שמסתירים. הם אלה שמסתירים. ועכשיו הוא ימשיך בהסבר, למה בנשמות האלה, זה אנחנו הנשמות האלה, מי שלא הבין. עכשיו האדמור אמצעי ימשיך בהסבר, מה קורה, מה רואים בנשמות הנמוכות האלה. והעניין הוא מה שאנו רואים באותה נשמות הנמוכות כנל, הנל, שאין להם התפעלות חושים בהשגת אלוקות. אין התפעלות חושית בהשגת אלוקות. אם כל זה פועל בהם ההשגה באלוקות, בחינת השפלות והבושה שהוא הנפילה בעצם, שנשפלים מאוד ביניהם, והיינו מפני שרואים ערך קטנות נפשם, שלא יוכלו לקבל ולקלוט אור ההשגה האלוקית בתוך נפשם בגילוי גמור, אזי נשא ההשגה האלוקית על כל פנים נפלא ונשגבה עליהם, בבחינת הרוממות והיקר מערכם השפל, ונשפלים בעצמם מאוד ומתכווצים ומצטמצמים בעצמותם, שנקרא ביטול עצמיות שלהם. אז מה קורה? אז ממה ההתרשמות שלהם, ממה הביטול שלהם, ממה השפלות שלהם, שפלות דקדושה, לא שפלות שאדם שפל, אדם רע, לא על זה מדברים פה, שפלות ובושה של קדושה. אז ממה השפלות שלהם? מהלימוד. מהלימוד של החסידות והקבלה, מזה השפלות שלהם. דווקא שאין להם השגה. דווקא שאין להם השגה. אין להם, יש להם השגה מוחית, אבל אין להם התפעלות מהאלוקות. אז ממה יש להם התפעלות? מהלימוד. הלימוד של החסידות הוא של האלוקות. החסידות זה אלוקות. הלימוד של החסידות גורם להם השפלות והבושה, שהיא נפילה בעצם. למה זה גורם להם את זה? כי הם רואים שהם לא משיגים אלוקות. אז הם לא משיגים אלוקות, אבל הם כן משיגים את מה שלומדים. אז מכאן מה לומדים? שצריך ללמוד הרבה, מאוד חסידות, כדי להגיע לשפלות ובושה. זאת אומרת, עוד הפעם, יש לנו השגה בלימוד, אבל אין לנו התפעלות באלוקות. אז ממה יש לנו התפעלות? יש לנו התפעלות מהלימוד. והלימוד הזה פועל בנו דברים טובים. אז אם זה פועל בנו דברים טובים, צריכים ללמוד כמה שיותר. ומאחר שהלימוד הזה, אנחנו רואים אותו שהוא נשגב ונעלה לגבינו, מבחינת הרוממות והיקר מרקם השפל, ונשפלים בעצמם מאוד, ומתכווצים ומצטמצמים בעצמותם, שנקרא ביטול עצמיות שלהם. זאת אומרת שזה גורם לנו ביטול. אם זה גורם לנו ביטול, וואי, נפלא מאוד מאוד. כי ביטול זה הפך הגאווה. ביטול זה הפך הגאווה. אז מה אומר לנו פה שלימוד החסידות גורם לנו ביטול? הוא אומר לנו שלימוד החסידות גורם לנו ביטול. נו, אז מה, יותר טוב מזה? אז הוא אומר שצריך עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, שכדי שנגיע לביטול אמיתי, למי ביטול? לשם יתברך. אז שנגיע לביטול אמיתי זה דווקא על ידי הלימוד, למרות שאין לנו התפעלות באלוקות. יש לנו התפעלות מהלימוד.
לימוד של האלוקות. אנחנו לא זוכים לא לראות אלוקות, כי אנחנו לא נשמות של הקשורים, כזה הצדיקים, אנחנו נשמות של עטופים. כמה שנשמות יותר קטנות, ככה דווקא הלימוד גורם להם ביטול. כן, מתקדמים. ולפי שההשגה האלוקית שמשיגים בכלי מוחם נעשה בבחינת מקיף עליהם מלמעלה, היינו כמו שמתעטפים בנפשם, כמו שמתעלמים בלבוש בחינת הקטנות וביטול גדול, כמו בהתעטף עליי רוחי חולה, כאשר תקצר הנפש בעינוי, אז תתעטף רוחו עליו ותתעלם בחינת הקטנות והשפלות. וכן תפילה לעני, כמו בשפלות כי יעטוף רוחו עליו ויקראו מרחוק בשפלות והכנעה עצומה, וכמו משל תלמיד לפני הרב שמתעטף רוחו בעצמו מפני הבושה והשפלות כנל. וכל זה אינו רק מפני שלא יוכלו לקבל האור האלוקי בגילוי גמור בנפשם. על כן תתעטף נפשם בעצמם, לכן נקראים בשם עטופים ודי למבין. אז עוד מעט נראה שאת הבחינה הזאת של עטופים זה לא רק אצלנו פה למטה בגוף, שיש את הבחינה הזאת גם בגן עדן. יש נשמות בגן עדן שהם גם עטופים, אבל זה הקטע הבא. אז מה אמר לנו פה אדמור אמצעי כדי להבין את הקטע הזה? אמר לנו אדמור אמצעי שאנחנו, יש נשמות שנקראות עטופים, שאלה נשמות כל כך נמוכות, שאפילו שלומדים חסידות וקבלה ומבינים מה שלומדים, רק בכלי השכל, אבל אין להם התפעלות באלוקות. אבל זה שהם לומדים את החסידות, זה יש להם התפעלות מהלימוד, והלימוד הזה גורם להם שפלות וביטול השם יתברך. אז יוצא שזה נפלא מאוד, הלימוד הזה. עכשיו, באיזה בחינה זה משפיע לנשמות של העטופים? בבחינה של המקיף. לא בבחינה של פנימי, בבחינה של המקיף, וזה מה שיהיה כתוב פה. ולפי שההשגה האלוקית שמשיגים בכלי מוחם נעשה בבחינת מקיף עליהם מלמעלה. היינו, כמו שמתעטפים בנפשם, מה נתנו דוגמה בפעם הקודמת? שכמו שאדם מתעטף בציצית, אז כל הגוף שלו מכוסה בציצית, בטלית, כל הגוף שלו מכוסה. אז מה זה שהוא מכוסה? זה כמו מקיף. הטלית היא מקיף על הגוף של הבן אדם, לא פנימי. אז משיגים בכלי מוחם את הלימוד שלהם, אז זה נעשה להם בחינת מקיף עליהם מלמעלה, היינו, כמו שמתעטפים בנפשם, כמו שלובשים את הטלית, כמו שמתעלמים בלבוש בבחינת הקטנות וביטול גדול, כמו בהתעטף על הירוחי. מי זה בהתעטף על הירוחי? האני. כאשר תקצר הנפש בעינוי, כאשר הנפש שלנו נמאס לה מכל תאוות ותענוגות העולם הזה, שהנפש הבהמית הב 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 כמו כלב, תן, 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 נמאס לה כבר לנפש האלוקית מזה, אשר תקצר הנפש בעינוי, מתענה מזה שהנפש הבאמת רוצה את כל התאוות העולם הזה, אז תתעטף רוחו עליו ותתעלם בחינת הקטנות והשפלות, אז הוא נכנס לבחינת קטנות, לכן תפילה לעני, אני מתפלל בכוונה גדולה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לחם לאכול. אז פה נגיד סיפור שהיה. היה עשיר אחד, שאולי היה ירא שמיים כל כך גדול. אבל מה, היה לו תחביב, הוא רצה להיות שליח ציבור. ואז הוא הגיע לאחד הצדיקים, לא זוכר כרגע למי. הוא רצה להיות שליח ציבור אצלו בראש השנה וביום כיפור. אז הצדיק אמר לו, תשמע, אתה עשיר, נכון? הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, כדי שהתפילה תתקבל,
צריך להיות שיהיה תפילה להעניק כי יעטוף. אז אתה מוכן לוותר על העושר שלך כדי להיות שליח ציבור, ואז תוכל לעמוד לפני העמוד ולהתפלל בתור שליח ציבור, כי כתוב תפילה להעניק כי יעטוף. אמר לו, לא, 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 לא צריך, מוותר על להיות שליח ציבור. אז למה התפילה של העני מקובלת? כי הוא בשפלות. שהוא בשפלות כי יעטוף רוחו עליו. ויקראו מרחוק בשפלות והכנעה עצומה. וגם עוד דוגמה, לא רק אני, אלא כמו תלמיד לפני הרב. אם אני נמצא לפני הרב במלובביץ', אז מה, אני מתגאה שם? אני מבטל בתכלית הביטול, למה? כי מה שהרבי לעומתי זה אין סוף הפרש, זה שלא בערך בכלל. וכמו משל תלמיד לפני הרב, שמתעטף רוחו בעצמו מפני הבושה והשפלות. זה לא בושה שאתה מתבייש, תפסו אותך עושה משהו רע. כשאתה עומד לפני הרבי, ממה אתה מתבייש? אתה מתבייש מפני המרחק העצום שיש בינו לביני. זה לא רע, זה טוב, כי זה ביטול. וכל זה אינו רק מפני שלא יוכל לקבל האור האנוקי בגילוי גמור בנפשם, אז אין להם אור פנימי, זה רק אור מקיף. אז העטופים יש בהם רק אור מקיף מהלימוד שלהם, אבל זה גם גורם להם, מה זה גורם להם? זה גורם להם ביטול, ביטול זה מאוד פנימי. אז אם גורם להם ביטול, אם ככה לימוד הוא נפלא מאוד מאוד. על כן תתעטף נפשם בעצמם, שזה הביטול. ולכן נקראים בשם עטופים ודי למבין. אז זה מה שדיברנו, זה פה, בעולם הזה, שהנשמות שנקראות עטופים, אין להם, למרות שלומדים המון חסידות, אין להם התפעלות מאלוקות. אין להם התפעלות מאלוקות, אבל יש להם התפעלות מאלימות. וזה שלומדים את הדברים הגבוהים האלה, כמו שאנחנו לומדים עכשיו חסידות, זה יביא אותם לביטול. נו, נפלא מאוד, במקום להיות גאוותן, להיות ענב, נפלא מאוד, הלוואי ונזכה לזה בתכלית, לא רק בדיבורים. הלוואי ונזכה לענבה בתכלית, לא בדיבורים. כל אחד יכול לדבר. אז הלימוד של החסידות מביא אותנו לביטול, ולא מביא אותנו להתפעלות בלב ובמוח, כי אנחנו נשמות של עטופים. זה לא מביא אותנו, מה שאין כן קשורים, שזה נשמות של צדיקים. זה לא מביא אותנו להתפעלות בלב המוח באלוקות. אז זה כן מביא אותנו לביטול, בגלל שאנחנו מתפעלים מהלימוד שאנחנו לומדים כשמבינים. אז זה מביא אותנו לביטול. נו, הלוואי. הלוואי שנגיע לביטול. ביטול זה דבר נפנה מאוד מאוד. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה להגיע לביטול. אז מה מביא אותנו? חסידות. עכשיו, זה הוא דיבר על הנשמות כמו שהן פה. עכשיו הוא ידבר על נשמות של עטופים, זאת אומרת נשמות כמו שלנו, אבל כבר שהן בגן עדן. אז מה קורה שם? אז אומר לנו ככה דבור אמצעי. ודוגמה זו מצינו בנשמות עליונות שבגן עדן, שיש בהם שמקוצר כלי הקבלה לקבל אור וזיו האלוקים בגן עדן בתוך תוך הממש, התעטפו בנפשם שלא התבטלו במציאות לגמרי, והרי עיטוף זה כמו מסווה דמשה, שהיה מצד שלא היה יכול להביט בלתי לבוש חולה. ככה עיטוף שמתעטף נפשם הוא מצד שלא יכלו לקבל אלא מרחוק על ידי עיטוף. וזהו כעניין לבוש החשמל של המלביש שמלביש לכל נשמה בגן עדן, שלא תתבטל במציאות, כמו שכתוב במקום אחר. וכך אותן הנשמות השפלות, אם היו מקבלים האור האלוקי בגילוי, בקירוב גמור, היו מתבטלים ממציאותן. מפני שלא יאיר בהם אור האלוקי, רק במיעוט אחר מיעוט מאוד, עד שאי אפשר לקבל רק מרחוק מעט מזער לבד, ואם מתווסף בהם נערה אלוקית, לא יתקדמו במעמדם כלל. אז מה קורה בגן עדן, לנשמות האלה שהיו עטופים פה בעולם הזה?
אז בגן עדן הנשמות האלה, זה כמו שמשה רבנו שם את המסווה על הפנים שלו, אחרי שמשה רבנו ירד מהר סיני והביא את התורה, קרנו אור פניו. אז אם אנחנו לא יכולים להסתכל על אור השמש, אם אנחנו לא יכולים להסתכל על אור השמש, כי 5 דקות להסתכל באור השמש, זהו, נגמר. העיניים יישארו עיניים, אבל לראות לא רואים. למה? זה אור גדול על העיניים. אז מה שמשה רבנו ירד מהר סיני והביא את התורה לעם ישראל, אז אי אפשר היה להסתכל על משה רבנו. אי אפשר היה להסתכל על משה רבנו, כי זה היה אור עצום הרבה יותר מהשמש. אי אפשר היה. אז איך היה? משה רבנו אמר את התורה לאהרון הכהן, אהרון הכהן אמר את זה לבניו, אלעזר איתמר, ובניו אמרו את זה ל-70 זקנים, ו-70 זקנים לעם ישראל. אז יוצא ככה, יוצא שמשה רבנו, משה רבנו קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, גם ליהושע, שהוא הממשיך שלו, ולאהרון הכהן, אז אהרון הכהן שמע 3 פעמים, כי זה לא, לבנים שלו ולזקנים. אחרי זה הבנים שלו שמעו פעמיים, מה שהם שמעו מאבא שלהם ומה ששמעו לזקנים. אחרי זה הזקנים שמעו פעם אחת. אז אי אפשר היה לקבל, לא רק לראות את משה רבנו, אי אפשר היה לקבל את הדיבור שלו אפילו, רק אהרון הכהן יכל לקבל את הדיבור של משה רבנו. הוא היה בדרגה כל כך נעלית אחרי מתן תורה בהר סיני, שאי אפשר לקבל היה ממנו ישירות. אבל יש פה דבר נוסף, שהמסווה היה לשני כיוונים. המסווה היה גם כלפי עם ישראל, שעם ישראל, אם הוא שם מסווה, יכולים לראות את משה רבנו, אבל המסווה היה גם עבורו, כי גם לעצמו הוא עיר אור כזה גדול, שגם היה צריך מסווה לצמצם לעצמו גם כן. אז זה הבחינה שיש לנשמות של העטופים בגן עדן. שבגן עדן, הנשמות האלה של העטופים, אם הם יקבלו אור עצום של הגילוי בגן עדן, אור אלוקי, למרות שבגן עדן זה רק זיו והערה של האור, מה שאתה מקיים מצווה פה למטה, זה גילוי העצמות ממש, רק בגלל שיש פה עולם אב וגס, אז זה מסתיר לנו את זה, רק בתחיית המתים נראה את זה, פה לא רואים את זה. אבל פה אתה מקבל אור אלוקי יותר גדול ממה שבגן עדן על כל מצווה שלך. לכן, הנשמות האלה שהן נמצאות כבר בגן עדן, שם זה גילוי, יש להם התעטפות עצמית, כמו שמשה רבנו שם מסווה, שזה גם מסווה עבור החיצוניות, עבור עם ישראל, וגם כלפי עצמו המסווה, שזה אור עצום גם לעצמו, אור אלוקי עצום. ולכן הנשמות האלה זה כמו המסווה של משה רבנו, שהן התעטפות בעצמן, התעטפו בנפשן שלא התבטלו לגמרי. יש להם גילוי עצום שם גן עדן ותענוג, אבל לא אותו גילוי כמו שיש לנשמות שהן בבחינת קשורים. הנשמות שהן בבחינת קשורים, יש להם גילוי לאין ארוך יותר גדול, וזה לא רק שם, זה גם פה. נשמות של הצדיקים, ורק שתבינו, כי הצדיקים עבדו מאוד קשה בעולם הזה, ואנחנו לא עבדנו כמוהם. דוגמה, 2 דוגמאות. אחד, לפני שרשי כתב את הפירוש שלו על החומש, כמה צומות הוא עשה, תרי"ג צומות, 613 פעם הוא צם. ורבי אלימלך מליזינץ, כמה פעמים הוא צם מיום ראשון עד ערב שבת, זאת אומרת יום שישי עד הקידוש, כמה פעמים הוא צם, 6 ימים רצוף, גם כן תרי"ג פעמים, 613 פעמים. רשי כדי לכתוב את הפירוש לו על החומש, צם 613 פעמים. ורבי אלימלך מליזין כדי להגיע לדרגה שבה הוא היה, אז הוא צם, קוראים לזה תענית משבוע לשבוע, זאת אומרת שהוא אוכל רק מקידוש של שבת עד הבדלה, וזהו. זה מה שהוא אוכל, וגם כמובן לא את הכמויות שאנחנו אוכלים, אלא את הכמויות שהוא היה אוכל. 613 זה יוצא קצת מעל 12 שנים. 613 פעמים הוא צם שבוע שלם. עד השבת, כי בשבת אסור לצום. כל ימי השבוע, כל ימי החול. אז תבינו מה זה הצדיקים, איפה הם ואיפה אנחנו.
איפה הם ואיפה אנחנו. טוב, אבל צריך לדעת, דווקא רבי זושה, אח של, רבי זושה, אח של רבי אלימלך מליזינסק, אמר ככה, אני לא דואג שאני אבוא לשמיים, שישאלו אותי למה לא היית משה רבנו. למה לא היית משה רבנו? כי אני לא משה רבנו. אבל אם ישאלו אותי למה לא היית רב זושה, על זה כבר אני לא יודע מה אני אענה. וזה כל אחד מאיתנו. אם ישאלו אותנו, לא ישאלו אותנו למה לא היית משה רבנו, למה לא היית רבי אלימלך מליזינסק, כי אני לא רבי אלימלך מליזינסק. אז שישאלו אותך למה לא, אותי, למה לא היית ירון, זה כבר שאלה שהתשובה עליה לא בהחלט פשוטה. לכן, עכשיו דווקא לעניין הזה של רשי, בימים ההם לא היה וואטסאפ ופלאפונים וכולי, אז רשי כתב את הפירוש שלו על התורה וגם על הגמרא, הוא כתב את זה בכתב יד, וזה העתיקו את זה, העתיקו את זה, העתיקו את זה, העתיקו את זה, וזה ככה התפשט. מכתבי יד זה התפשט. עכשיו, פעם רשי בליל חורף, שירד שלג וקור נוראי וכו', הוא הגיע לאיזה עיר, והוא לא אכל כבר כמה ימים, ואז אחד הלומדים, הוא נכנס שם לתוך בית המדרש, ואף אחד לא שם לב שנכנס מישהו שאולי רעב, קר לו, רטוב כולו, ואף אחד לא שאל אותו אף מילה. אז מישהו אומר לחבר שלו, הם יושבים על הכתבים של רשי, שהתפרסו בכתבי יד, ואז תלמיד אחד אומר, תלמיד חכם אחד אומר לשני, לחברותה שלו, אומר לו, אני לא מבין רשי, מה רשי רוצה, ואז השני אומר לו, גם אני לא מבין מה רשי רוצה. אז רשי אומר להם, רשי רוצה כוס מרק חם. כי זה באמת התכלית של התורה. התכלית של התורה היא עולם חסד ייבנה. ודאי שללמוד תורה זה מי ידמה לו ומי ישווה לו. אבל כשנכנס מישהו בקור, אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה להחליף לו את הבגדים, לחמם אותו, לתת לו לאכול. לא יישאר רטוב מהשלג וכל העניינים הללו. זה עולם חסד ייבנה, זה קודם לכל. כן. אז אומר לנו, אדמו"ר, אז בוא נסביר פה דבר דבר. מה שהסברנו במילים פשוטות, נסביר בלשון של האדמו"ר האמצעי. ודוגמה זו מצינו בנשמות עליונות שבגן עדן, שיש בהם שמקוצר כלי הקבלה לקבל אור וזיו האלוקים גן עדן בתוך תוכה ממש. אז היות ואלו נשמות של עטופים, לכן הם לא יכולים לקבל את האור העצום, שאומנם זה רק זיו והרה מהקדוש ברוך הוא בגן עדן, אבל ביחס לנשמות של עטופים זה אור עצום. אז מה קורה? אז על מנת שבכל אופן יקבלו אור, הם יתעטפו בנפשם, שלא יתבטלו במציאות לגמרי, זאת אומרת שהם כן יהיה להם תענוג בגן עדן, אז מה זה? והרי עיטוף זה כמו מסווה דמשה, כמו שמשה שם מסווה שעם ישראל לא יכלו לראות את פניו, ככה המסווה הזה הוא גם עבור משה רבנו, שהיה מצד שלא יכול להביט בלתי לבוש, אז היות ומשה רבנו היה לו אור אלוקי כזה גדול, אז הוא לא יכל להסתכל, לראות שיש עם ישראל. את הדוגמה הזאת נתתי לכם כבר, ויש שני סיפורים מהדבר הזה. אחד, וכשאדמור הזקן, לפני שהוא הסתלק מן העולם, אז הוא שאל את צמח צדק, הנכד שלו, אדמור הצמח צדק, הוא שאל אותו, תגיד, אתה רואה את הקורה שמחזיקה את הבניין? בזמנם היה קורה מרכזית שעליה בנוי כל התקרה. אז האדמור הצמח צדק אמר, הוא היה צעיר, האדמור הצמח צדק אמר, כן, אני רואה את הקורה. אז האדמור הזקן אמר, אני לא רואה את הקורה, אני רואה את דבר השם המהווה ומחייתה את הקורה. סיפור שני זה הצמח צדק, שהוא עצמו, האדמור הצמח צדק, שהוא עצמו היה כבר מבוגר, עד שהיה נכנס חסיד אליו, אז כדי שהוא בכלל יראה שיש חסיד שם, אז הוא שם
הוא שם סווד, צעיף על העיניים, וזה כמו המסווה של משה רבנו, זה מה שכתוב פה. אז כדי לראות שיש חסיד, אז הוא היה צריך לשים מסווה, כדי לצמצם את הראייה שלו. זה מה שכתוב פה על משה רבנו, שמשה רבנו היה צריך לצמצם את הראייה שלו, ויש סיפור גם כן על הבעל שם טוב הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, שהוא ביום חול היה שני שליש למטה ושליש למעלה, בעולמות העליונים, ובשבת הוא היה שני שליש למעלה ושליש למטה. אז אם היה בא, אליו חסיד בשבת, הוא לא היה רואה שיש חסיד בכלל, כי הוא למעלה. אז מה הוא עשה? הוא התפלל תפילה מיוחדת לקדוש ברוך הוא, שהוא יראה שיש עולם בכלל ביום שבת, שיש חסיד שמבקש ממנו משהו. אז זה מה שכתוב פה, כמו מסווה דמשה, שהיה מצד שלא יכול להביט בלתי לבוש, הוא לא יכול להביט בלי הלבוש. אך העיתוף שמתעטף נפשם הוא מצד שלא יוכל לקבל אלא מרחוק על ידי העיתוף. יש שתי בחינות שמצמצמות אור. בחינה אחת זה שאתה שם משהו בינך לבין האור, ואז יש פחות אור. דוגמה, יש אור של השמש שמאיר לך ישר לתוך החדר, וזה מסנבר. אז מה אתה עושה? אתה לוקח וילון, אתה שם וילון. עכשיו, כמה שהוילון יותר עווה, ככה ייכנס פחות אור. זה בחינה אחת. בחינה שנייה זה ריחוק. למשל, יש לך מנורה מאוד חזקה, ואתה נמצא תחתי, אז הוא מאיר לך באור חזק, עכשיו תתרחק. תרחק 100 מטר, היא כבר מאיר פחות. תרחק קילומטר, מאיר עוד פחות. יש שתי בחינות שיכולות לצמצם. או עיתוף, עיתוף זה לשים וילון, או ריחוק. אז שתי הבחינות האלה, זה מה שקורה בנשמות בגן עדן, של הנשמות די עטופים. גם ריחוק, מרחוק השם נראה לי, וגם עיטוף שמתעטפות בתוך עצמם. כמו המסווה ששם משה רבנו. וזהו קניין לבוש החשמל, שמלביש לכל נשמה בגן עדן, שלא תתבטל במציאות. אז יש לכל נשמה בגן עדן לבוש, שבקבלה קוראים לו חשמל. המילה חשמל זה הרבה לפני שהיה חברת חשמל. כבר כתוב בנביא יחזקאל. אז זה הלבוש של הנשמות בגן עדן, שלא תתבטל במציאות, אז כדי כי יש שם אור עצום בגן עדן, אור אלוקי עצום, אז כדי שהיא לא תתבטל במציאות, מחמת השגת האור האלוקי בגן עדן, לכן יש לה לבוש שנקרא חשמל. כמו שכתוב במקום אחר, וכך אותן נשמות השפלות, אלו הנשמות של העטופים, אם היו מקבלים האור האלוקי בגילוי, בקירוב גמור, היו מתבטלים ממציאותם, אז לא היה להם תענוג בגן עדן, כי הם בכלל לא היו יודעים שהם נמצאות. זה כמו מגנט עצום, שיש מחט למטה, ופשיט קופץ למגנט ונדבק במגנט ונהיה דבר אחד איתו. אז לכן יש להם לבוש החשמל, שבתוך הלבוש החשמל הזה הם מתעטפות, כמו שמתעטפים בתהלית, וכמו שמשה רבנו שם מסווה, ואז יש להם אפשרות להתענג על האור האלוקי שמחיה ומהווה בגן עדן, ויכולים לקבל את האור האלוקי, הנשמות השפלות, הן יכולות לקבל את האור האלוקי לפי היחס שלהם, לפי הערך שלהם, אבל אם הן לא היו מתעטפות, הם לא יכולים לקבל את זה, זה היה אור גדול מדי, והאור הגדול הזה גורם להם לביטול שבכלל לא היו מרגישים את עצמם בכלל. אם היו מקבלים האור האלוקי בגילוי בקירוב גמור, היו מתבטלים מציאותן, מפני שלא יאיר בהם האור האלוקי. זאת אומרת, מה הדבר דומה? הדבר דומה, כמו שיש לך עיניים, והעיניים שלך אתה מסתכל על אור השמש, אז כמה אתה יכול לתקל לי ישר על השמש? שנייה, שתיים, לא יותר. חמש דקות אדם מסתכל על השמש, הוא מאבד את כלי העיניים לגמרי. אז יש עיניים, אבל לא רואה. אז אותו דבר פה, שזה אור כל כך גדול לנשמות,
זה אור כל כך גדול לנשמות, שהנשמות מתבטלות בתוך הלבוש של החשמל, ואז הן יכולות לקבל אותו. כי בלי זה, זה יהיה אור כל כך גדול, אז כמו שהעיניים מסתכלות בשמש 5 דקות, אז עבד כוח הראייה, ככה יאבד המציאות שלהם, של הנשמות. יאבד המציאות שלהם, של הנשמות. רק מפני שלא יהיה בהם אור אלוקי, רק במיעוט אחר מיעוט מאוד, לפי הערך שלהם, זה האור שהם מקבלים, זה האור שמקבלים בגן עדן. עד שאי אפשר לקבל רק מרחוק, מעט מזר לבד, ואם מתווסף בהם נערה אלוקית, לא יתקיימו במעמדם כלל. לא יתקיימו במעמדן כלל. לכן יוצא שהם מקבלות צמצום. והצמצום הזה גורם להם שהם יכולות לקבל את התענוג בגן עדן. ונמצא שעיקר הטעם שנקראים עטופים, היינו מפני שמתעטפים רוחם בעצמותם דווקא. פני בחינת ביטול בקטנות כלפי מעלה, כמו שמתעטף אדם בתלית, הוא מתכסה עצמו בבוא מלך ושר, כמו ברבקה שראתה ליצחק, דכתיב, ותיקחת סעיף ותתכס, כהי גבנה ודי למבין. אז מה קורה? איפה הם מתעטפים? הם מתעטפים בתוך הלבוש שלהם, שזה לבוש החשמל, היינו שמתעטפים, רוחם בעצמותם דווקא, זאת אומרת, התעטפות בתוך עצמם, מעין אסתר כזה, כמו שאמרנו, כמו המצווה של, כמו המצווה של משה רבנו. וכמו, ופה הוא נותן דוגמה נוספת, וכמו שרבקה אמנו ראתה את יצחק, אז מה, מרוב שהוא היה קדוש עליון, אז היא התעטפה בצעיף. זה בדיוק כמו, זאת אומרת שגם לרבקה אמנו היה ראייה אלוקית. הייתה צדיקה עצומה. היינו מפני שמתעטפים רוחם בעצמותם דווקא מפני בחינת ביטולם בקטנות כלפי מעלה, כמו שמתעטף אדם בתלית, כמו שאדם מתעטף בתלית, אז כשהוא מתכסה עצמו במו מלך בשר, הוא מכסה את עצמו על ידי לבוש. כמו ברבקה כשראתה ליצחק, תכתיב ותיקח הצעיף ותתכס, כי היי גם נא ודי למבין. ויובן זה בתוספת ביור על דרך משל הידוע בעניין אור פנימי ואור מקיף. כמו התלמיד שאינו מבין ומשיג הסברה לתכליתה ועומקה מפני שעמוקה מכלי מוחו, שנשאר בחינת מקיף עליו כידוע, אמנם מפני שאינו מבין עומקה, מצד קוצר המשיג, תתבטל מחשבתו, ונעשה הדבר מרחוק כאילו אינו מביל כלל, כי בא לכלל בחינת ביטול וקטנות, להצטמצם בעצמו ולהתעלם לגמרי. והיינו כן עיטוף רוח השפלה הנעל בנשמות השפלות, שמצד קוצר כלי קבלתם אור אלוקי יבוא בה בחינת ההתבטלות לגמרי, ותהיה בשפלות המדרגה ביותר, והוא עניין עוצם ההשפלה והכנעה אמיתית בלשון, אומר יידיש, אני לא יודע את זה, לא יודע את היידיש הזה, מצד אלוקות דווקא לאלוקות, בבני אדם שמשיגים את זה, ואם אין בהם התפעלות חושית, מצד מיעוט אור האלוקי בנפשם. אז דוגמה נוספת שהוא נותן לנו פה, זה דוגמה שהכי קרובה למוח שלנו, דוגמה, קודם נגיד במילים פשוטות, ואחר כך נקריא מה שאומר לנו אדמו"ר האמצעי, הדוגמה שהוא נותן לנו, זה דוגמה שהכי קרובה אלינו, מה הדוגמה? הדוגמה היא, רב ותלמיד. נגיד צדיק גדול אומר לך איזה דבר תורה, אבל עם השכל שלו, לא עם השכל שלך. כל העניין של רב גדול זה להקטין את התורה לשכל של התלמיד. נגיד, ניתן דוגמה, זה הדוגמה שהוא נותן פה, אדמו"ר האמצעי, שהרב אומר את השכל שלו. אז אם הרב אומר את השכל שלו, בכלל לא התחלתי להבין כלום, למרות שיש ספרי חסידות כאלה,
קבלה זה בטח ככה, אבל ספרי, יש ספרי חסידות, שאתה מבין את העברית שכתובה שם, אבל אתה לא יודע לחבר משפט אחד, מה הוא מתכוון בכלל. כי אלה דברים כל כך עמוקים, שאין לנו שום אחיזה במה הוא מתכוון, מה כתוב פה בכלל. כמובן שאחרי שאדם לומד הרבה חסידות וכו', אז הוא מבין קצת, ואחרי זה עוד יותר לומד, אז הוא מבין עוד קצת, וכו' וכו', אבל מי שלא למד כלום, פתאום נותנים לו חומר כזה, זה סינית, זה קל לעומת זה. אז זה מה שהוא אומר פה, שאם הרב נותן שכל גדול לתלמיד, נגיד יש לך תלמיד בן 5, ואתה עכשיו בן 3, אתה עכשיו צריך ללמוד איתו א' ב', במקום ללמוד איתו א' ב', אתה תלמד איתו אדמו"ר האמצעי. אז נגיד שיש לו זיכרון לתלמיד הזה, והוא יזכור כל מה שלימדת אותו. הוא יזכור כל מה שלימדת אותו. אבל זה, מה זה התורה הזאת עליו? זה בבחינת מקיף, זה בכלל, אין לו שום השגה, זה בכלל לא נכנס בו פנימה. אז זה הדוגמה הכי טובה למה שדיברנו. למה? כי זה בחינת עטופים, כי זה עוטף אותו, התורה עוטפת אותו, אפילו שזה בתוך השכל שלו, אבל הוא לא מבין כלום. אז זה עוטף אותו, והוא לא מבין כלום. הוא לא מבין כלום. אז זה שהוא לא מבין, כתוב אין אדם עומד על דעת רבו אלא לאחר 40 שנה, זאת אומרת רב לימד אותך 40 שנה, לימד אותך לא הבנת. אחרי 40 שנה גדל לך המוח מרוב לימוד, גדל לך כלי המוח והזדקך, שעכשיו, כן, זה הוא אמר לי לפני 40 שנה, זה הוא אמר לי לפני 39 שנה. ואז מה קורה פה? במקום ממקיף זה נהפך לפנימי. עכשיו אתה מבין, זה נהפך לפנימי. באמת כתוב שיבוא משיח, כולנו כל הזמן נגיד, מי שלמד חסידות, אז פתאום נגיד, נכון, את זה למדנו באדמור הזקן, את זה למדנו באדמור הצעי, את זה למדנו בצמח צדק. זאת אומרת, מה הפירוש של הזה? הזה שזה הופך ממקיף לפנימי. אז זאת הדוגמה שהכי יכולה לשבת לנו על המוח, בהבנה, למה? כי להבין את המסווה של משה רבנו זה, בסדר, מבינים משהו, אבל זה, אי אפשר להבין את המסווה של משה רבנו, זה אלוקות. אבל רב ותלמיד, זה המשל הכי קל לנו להבין, שאם הרב אמר שכל גבוה לתלמיד, אז יושב לו במוח, אבל זה רק יושב לו בתור מקיף, כי זה לא מכיל אותו. ופה אפשר להבין על הנשמות שלנו פה בעולם הזה, ופה אפשר להבין על הנשמות, של העטופים בגן עדן, שזה ענק עליהם, אז הם מתעטפים בתוך עצמם. המוח של התלמיד מתעטף בתוך עצמו, כי הוא לא מבין את המקיף של זה. אחרי זה יגדל לו המוח, אז הוא, המקיף הזה יהפוך לו לפנימי, ואז הוא יבין. כן, אז הוא אומר לנו, אז הוא אומר לנו פה, אדמור אמצעי, אני עכשיו עובר להסביר את זה מהלשון שלו, וזה הסברנו בלשון פשוטה, ויובן זה בתוספת ביאו על דרך משל ידוע, בעניין אור פנימי ואור מקיף, אור פנימי ואור מקיף, אור פנימי זה תורה שלמדתי, ואני מבין אותה ועושה אותה, אור מקיף זה תורה שלמדתי, אבל אני לא מבין אותה, לא מבין אותה, אז יש הרבה דברים בתורה שזה ככה, שאתה לומד ולא מבין, ולומד עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובסוף מבין, מה קרה? האור המקיף נפח לאור פנימי, אור פנימי הערה נקלטת בחושי האדם וכלי תפיסתו בצורת פנימיות, אור מקיף הערה שלא נתפסת באדם באופן פנימי. יש אור פנימי בעולמות, ויש אור מקיף בעולמות, אבל פה אור מקיף ואור פנימי זה מדבר על הכלי מוח שלנו, על הכלי שכל שלנו. מה שאנחנו מבינים זה אור פנימי. מה שאנחנו לא מבינים זה אור מקיף, אם נלמד עוד ועוד ועוד ועוד, ובסוף נבין את זה, מה שהיה קודם אור מקיף נהיה אור פנימי. אני אסביר לכם את זה בצורה אחרת. הנה יש לי כלי, נכון? תוך הכלי הזה יש לי, עכשיו מסביב יש מים. מה שנכנס לתוך הכלי זה מים פנימיים, ומה שמקיף על הכלי זה מים מקיפים. עכשיו אנחנו מגדילים את הכלי, אותו כלי רק שהוא גדל. מה קרה? המים שהיו קודם מקיפים, שעכשיו בתוך, ועכשיו הם בתוך הכלי, אז הם נהיו, נהיו מים פנימיים, והמים המקיפים נשארו מים מקיפים, אבל קודם מה שהיה מים מקיפים, עכשיו שהוא הגדיל את הכלי, חלק מהמים המקיפים נכנסו פנימה, ואם תגדיל עוד יותר, אז עוד יותר המים המקיפים
נהיו בגודל של הכלי. אז כמה, מה קורה כשאתה לומד תורה? אתה מזדקך, ואתה מזדקף, ואתה מזכך את הכלי שלך, אז יותר קולט ויותר קולט ויותר קולט. אז ככה, מה שהיה קודם, אור מקיף, נהיה לך אור פנימי, כי אתה עכשיו מבין. אז הנה אומר לנו את זה פה בצורה ברורה, אדמו"ר האמצעי. כמו התלמיד שאינו מבין, הוא משיג הסברה לתכליתה ועומקה, מפני שעמוקה מכלי מוחו. קודם כל הרב אמר לו איזה סברה, עכשיו נגיד בגמרא. סתם דוגמה, שם אומרים סברות. הוא אומר לו סברה, אבל הסברה הזאת כל כך גבוה מעל כלי המוח של התלמיד, לא מצליח לפרק את הסברה הזאת. אז זה אור מקיף עליו. אבל כשהוא יגדל בלימוד, אתה אומר, פתאום הוא מבין מה שהרב הסביר לו, אז זה נהיה אור פנימי. כמו התלמיד שאינו מבין, הוא משיג הסברה לתכליתה ועומקה, מפני שעמוקה מכלי מוחו, שנשאר בחינת מקיף עליו, אז הסברה זה רק מקיף, הוא שמע את הסברה, הוא יודע את הסברה שהרב אמר, אבל הוא לא, מה הכוונה של הרב, הוא לא מבין. כידוע, אמנם מפני שאינו מבין עומקה, מצד קוצר המשיג, יש קוצר המשיג, אז הוא לא משיג אותה. תתבטל מחשבתו, אז מה קורה לו? קורה לו ביטול. קורא לו ביטול לעומת שכל הרב, לעומת סברת הרב, הוא מתבטל לסברת הרב. תתבטל מחשבתו ונעשה הדבר מרחוק כאילו אינו מבין כלל. אז זאת אומרת שהסברה כרגע נמצאת רחוק ממנו, הוא לא מבין אותה. אבל אחרי זה הוא ימשיך ללמוד, ימשיך ללמוד, ימשיך ללמוד, ואז פתאום הוא יבין אותה, אז פתאום זה נהיה מקרוב, כי עכשיו מה שהרב אמר לו אז, עכשיו נכנס לו בשעה, עכשיו הוא מבין. עכשיו הוא מבין, אז זה נהיה פנימי, ואז הוא יבין. כי בא לכלל בחינת ביטול וקטנות, להצטמצם בעצמו, להתעלם לגמרי. שהוא לא מבין, זה מביא אותו לביטול. אז זה אותו דבר קורה כשאנחנו לומדים חסידות ולא מבינים. אז עצם זה שלמדנו דברים נעלים כאלה מאוד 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 מאוד, אז זה גורם לנו ביטול. זה גורם לנו ביטול, כי אנחנו מתפעלים לא מהאלוקות, לא הגענו לזה. אנחנו מתפעלות מעצם התורה שאומרים לנו, מהחסידות העמוקה שאומרים לנו, וברגע שאנחנו מתפעלים, זה גורם לנו ביטול. נו, יותר טוב מזה, הלוואי כל החיים נהיה בביטול. על זה באנו, קיבלנו גאווה מסריחה, ועליה צריכים לעבוד, לעשות ביטול. אז אם ככה רואים שכמה שיותר נלמד חסידות, ככה זה יפעל עלינו יותר ביטול. והיינו כי עניין ניתוף רוח השפלה הנעל בנשמות השפלות, שמצד קוצר כלי קבלתם אור אלוקי יבוא, בא בבחינת התבטלות לגמרי, ותהיה בשפלות המדרגה ביותר, והוא עניין עוצם ההשפלה והכנעה אמיתית. מצד אלוקות דווקא לאלוקות. בבני אדם שמשיגים היטב ואין בהם התפעלות חושית מצד מיעוט אור האלוקי בנפשם. אז חוזר עוד פעם שהדברים יהיו מובנים, כי עכשיו הוא סיכם את ההתחלה, אדמו"ר האמצעי. מה הוא סיכם? הוא סיכם ככה. יש נשמות שנקראות עטופים, שזה בדרך כלל אנחנו, שאלה נשמות מאוד נמוכות, שירדו הרבה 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 בבריאה יצירה יצירה עשייה, ירדו למעד תחתית העשייה. ואפילו שהם לומדות אלוקות כמו קבלה וחסידות, זה לא גורם להם התפעלות אלוקית, מה שאין כן לנשמות של קשורים, שזה הצדיקים, שכן גורם להם התפעלות אלוקית. אז מה? אבל מה כן גורם להם הלימוד הזה של חסידות? גורם להם התבטלות ללימוד, עושה להם ביטול. עושה להם ביטול, אז זה התכלית. זה התכלית של להיות בענווה ולא בגאווה, כי ענווה זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, וענווה זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. זה סיכמנו את כל השני דפים האלה בקיצור נמרץ. כשהוא נתן לנו את הדוגמאות של זה, של נשמות בגן עדן, נתן לנו את הדוגמאות של זה של המסווה של משה רבנו, והוא נתן לנו את הדוגמאות של זה של רב ותלמיד. והכי מובן לנו, אנחנו לא מבינים מה זה נשמות בגן עדן, אולי בלימוד קצת מבינים, או לא, אין לנו התפעלות בזה,
וגם אנחנו, המסווה של משה רבנו זה גם כן, קצת מבינים, אבל לא מבינים מה שזה היה המסווה של משה רבנו, אבל רב ותלמיד זה אנחנו הכי הרבה יכולים להבין. אנחנו יכולים להבין שרב אומר סברה לתלמיד, עכשיו הוא לא מבין ולא מבין ולא מבין, עד שלומד, לומד, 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 וכן מבין. ומה שהיה אור מקיף אצלו, הסברה של הרב, הוא היה בהתבטלות לרב ולסברה, אחרי זה שזה נהיה לו אור מקיף, זה נכנס בהבנה והשגה באור פנימי. אבל עצם הסברה גורמת לו התבטלות. אז עצם הלימוד של החסידות גורמת לנו התבטלות. נו, וזה הדבר הכי נפלא שיכול להיות. זה לא להיות בגאווה. אז עכשיו, אז אמרנו שהוא נתן לנו כמה דוגמאות, ועכשיו הוא יעבור אדמו"ר אמצעי למלאכים. כדוגמה זאת יובן למעלה גם במלאכים העליונים, שנקראים עטופים, כבר אמרנו לפני שני שיעורים, שיש מלאכים נקראים עטופים, ויש מלאכים שנקראים קשורים, כמו שיש כאלה בנשמות. על דרך הנעל, שאין אור האלוקי נכנס אל תוך תוכם כלל, אבל התעטף רוחם מרחוק בבחינת ביטול ושפלות גדולה. והיינו כולו טוב ולא רע אפילו בתערובת כלשהי. דיינו שתמיד הם בביטול והכנעה זו לאלוקות בלי תערובת כלל וכלי ודל המבין. אז אותו דבר, כמו בנשמות, אותו דבר במלאכים. במלאכים שנקראים עטופים הם מקבלים מהרה אלוקית עצומה, היות וזה גדול עליהם, אז זה לא נכנס בתוכם. זה לא נכנס בתוכם, זה רק מקיף עליהם, כמו הדוגמה שנתן לנו שאדם מתעטף בתלית, וגם נתן לנו את הדוגמה, תפילה להעניק יהיה הטוב, שאני מתעטף על ידי התפילה שלו, מבקש בתחנונים רבים על נפשו, שיהיה לו מה לאכול. אז זה התעטפות. אז לכן מה יוצא? אז, וגם הוא אמר לנו שיש או התעטפות שזה כמו וילון, שמצמצם את האור, או שזה מרחוק. אז פה במלאכים זה גם כן אותו דבר, גם התעטפות וגם ראייה, אבל התעטף רוחם מרחוק, זאת אומרת ראייה מרחוק, אבל מה זה גורם להם? בדיוק כמו לנו, זה גורם להם ביטול. מבחינת ביטול ושפלות גדולה, אז הם מתבטלים לאלוקות שלמעלה מההשגה שלהם, ואז הם מתעטפים בעצמם, והאור האלוקי לא נכנס בתוכם, והיינו, עכשיו זה אור אלוקי, זה לא קליפת נוגה טוב ורע, זה אור אלוקי, אז ברור שאור אלוקי זה הכל טוב, אין שם רע, והיינו כולו טוב ולא רע, אפילו בתערובת כלשהי, אין תערובת שם, זה אלוקות, זה בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, כפי שזה באלוקות, אז זה אלוקות, אז אין שם תערובת רע. דהיינו, שתמיד הן בביטול והכנעה לזו לאלוקות, בלי תערובת כלל וכלל, ודי למבין. אנחנו נעצור פה כי ההמשך זה משהו חדש, זה על קליפת נוגה שיש בה כבר. אז יישר כוח לכולם, ויהי רצון שקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו.